זה, בוא נגיד, פחות המקרה שאני מדבר עליו. אנשים בדרך כלל שאני מתקשר איתם יודעים עברית. אוקיי. אולי הם לא, בוא נגיד, סופרים, אבל הם כותבים בזיצור. הם יודעים מה זה כיסא, מה זה שולחן. אוקיי, אבל? אבל השאלה היא כזאת, נניח שהם לא יודעים לנסח דברים במסרים. כי אני... יש לא יודעים במובן של טעות תחבירית. לא. זה גם יש טעויות לעשות. אני גם אולי לא מתייחס כל כך לזה, אז אני יודע, הוא לא, אוקיי. הוא לא יודע לכתוב תחבירית נכון. אוקיי, טעות כתיב אני מתכוון. שגיאות כתיב? שגיאות כתיב. שגיאות כתיב זה לא אומר כלום. לא אומר כלום, אז בוא נגיד תחבירית. לא יודעים לעשות את זה תחבירית, בכל זאת אני רוצה לדעת האם ניתן... ניתן. לדלות אינפורמציה שאינה כתובה בצורה פורמלית, כן. בדיוק. כן. לפי לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, אני אפילו נגיד לפי הסדר של המילים. לפי הסדר של המילים. נגיד שאומר כמה מילים, זאת אומרת, למה אומר אותם בסדר הזה? כי הסדר מסגיר אותו. גם אם הוא לא אמר את המילה נכון, אבל זה אומר שהוא חשב על זה לפני שהוא חשב על זה. למה הוא חשב על זה לפני שהוא חשב על זה? או לדוגמה, נגיד שאומר אנחנו או אני. למה אומר אנחנו או אני? למה אומר אפשר או צריך? עכשיו, יש עכשיו, לפעמים אתה יכול, אפשר לדעת הרבה דברים. יש דברים שמסגירים את תהליך החשיבה שלו. ולפעמים זה לא ברמה של המילים, לפעמים זה ברמה של המשפטים, של הרעיונות. נגיד איזה רעיון הוא אמר פה, איזה רעיון הוא אמר פה, אז מה זה אומר על דרך החשיבה שלו, אז מה זה אומר על מה שהוא חושב? אם אפשר לקרוא את זה בטקסט, אפשר גם לשמוע את זה בצורת הדיבור שלו. כן. בניסוע של הדברים שלו. כן. אבל עוד פעם, אבל לא תמיד המילה מסגירה, לפעמים זה המבנה של המשפט, המבנה הרעיוני, הפילוסופיה שעומדת מאחורי המשפט. עכשיו, ברמת העיקרון, ככל שאתה, בשביל הספורט, במרכאות, תיקח כמה שיותר תהליכים ותנסה להבין אותם, להתבונן בהם. טקסטים. טקסטים, לאו דווקא, כן, טקסטים, אבל לאו דווקא טקסטים, טקסטים של טקסט. נגיד, אתה רואה בחדשות מישהו שאמר משהו, כתב בטלוויזיה, הכתב הביא את החדשות באיזו צורה, ואז אתה מנתח, למה הוא הביא את זה דווקא ככה, למה דווקא ככה, מה המשמעות של זה, למה מסתתר? ואז פתאום אתה מתחיל לראות דברים, פתאום אתה רואה עוד דברים, וכמו שיש לך מיקרוסקופ, שאתה פתאום רואה את הדברים זזים, אז אותו דבר. כי פתאום כשמישהו מדבר, אתה רואה מה הוא אמר, מה הוא חשב, מה הוא לא אמר, מה הוא ניסה לו לומר, מה הוא הדחיק, מה הוא פחד, מה פה, אתה רואה מלא שכבות. זה עניין של ניסיון. מה אמרתי לך קודם, אתה זוכר? חוכמה, כן. יש חוכמה. אמרתי לך שזה עניין של שכל, לא של ניסיון, לא צריך ניסיון, צריך שכל. אבל אתה צריך לעשות תרגול. זה נכון. ומה התרגול הטוב ביותר? ומה התרגול הטוב ביותר? מה התרגול הטוב ביותר? לעשות את זה כמה שיותר פעמים. ככל שאתה עושה את זה כמה שאתה פעמים לעומק, ואתה נכנס לקטנות ולדברים הכי קטנים, למה הוא שם פסיק ופה הוא לא שם פסיק? אפילו ברמה של פסיק, למה פה יש פסיק ופה אין פסיק? למה הוא שם פסיק ולא נקודה? דברים כאלה, למה הוא שם סימן שאלה סימן קריאה או סימן קריאה סימן שאלה? אוקיי, אבל פה יכול להיות הגבול בין זה שהוא לא יודע? לא, אני מדבר באופן כללי באנשים שאתה מנתח דברים, אם אתה, ברור, הוא אולי לא יודע, אבל בעיקרון ככל שאתה מנתח יותר דברים, אז אתה כבר גם יודע לזהות האם זה תבנית. שהוא פשוט טועה להגיד ככה, או שהוא לפעמים, רגע, פה הוא דיבר נכון, למה פה הוא דיבר לא נכון? תמיד, כי אתה כבר מתחיל לשים לב לעוד דברים בשיחה, אתה שם לב לא רק מה הוא אמר, אלא אתה גם שם לב כבר לעוד דברים, אתה אומר, רגע, אני זוכר שהוא דיבר על הנושא הזה וזה, הוא דיבר בצורה יותר רהוטה, פתאום הוא מדבר בצורה פחות רהוטה, למה, מה קרה? אני זוכר שכשהוא דיבר שם, הוא דיבר יותר בגוף ראשון, פתאום הוא מדבר בגוף שלישי, למה, מה קרה? אתה מבין? אתה שם לב שכיום מי שם לב לזה, אתה מבין? אבל אם אתה שם לב לזה בלי לשים או בלי להבין מה אתה שם לב, אבל אם אתה מודע, אתה יכול לעשות בראש השוואות. זה לקרוא אנשים, למעשה. כן, כן, כן. בדרך כלל, אחת הדרכים הטובות ללמוד לקרוא אנשים, על זה שאתה לומד לקרוא את האיש הכי קרוב אליך, שהוא אתה. לדוגמה, שאתה מדבר, למה אמרתי ככה? למה פה דיברתי ככה? למה פה הרגשתי ככה? זה כאילו אני צריך להגיד על עצמך. נכון? באמת? שזה רציתי גם את ההקלטה. יש לך את זה פה בכל מקרה משנה. אני אומר בעיקרון, כשאתה מנתח טקסטים שאתה מדבר, אפילו שאתה חושב עכשיו, רגע, למה חשבתי ככה? באמת זה ככה? באמת זה ככה? אתה פתאום מתחיל לשים לב לדיבור הפנימי.
אז אתה שומע מישהו מדבר, אתה שם לב למחשבות שלו, מה הוא חושב לפני שהוא דיבר. למה הוא הוסיף את המילה הזאת? למה פה אמרתי ככה, פה לא אמרתי ככה, כל דבר? אז אחרי אתה גם שמישהו מדבר, אתה שם למה הוא דיבר, מה הוא אמר, מה הוא לא אמר. מה הוא התחיל להגיד והוא החליף את המילה, לפי מישהו מתחיל משפט, מסיים את זה למשפט אחר. אתה תפסת אותו בצורה שהוא אמר את המילה, כבר קלטת מה הוא רצה להגיד. מה השאלה? אם אני מזהה את איך שזה מתנהל וזה מתנהל וזה מתנהל וזה מתנהל וזה מתנהל וזה מתנהל ואז אני מזהה... אתה מזהה את איך שאתה חושב שזה מתנהל. כן, ואז אני מזהה אצלי את אותם ההתנהגויות וזה מעצבן אותי. כן, אני רוצה להיות טוקי שלהם. מה? אז איפה המקום שלי? אז אני אסביר לך. שהרבה פעמים אם אתה לא מודע לדברים, אז אתה מתחיל להיות טוקי של אנשים בלי לשים לב שאתה טוקי. אבל אם אתה מבין, אם אתה מודע לעצמך, אתה אומר, רגע, את זה אני אומר כדי שמעתי שם. יפה, עכשיו אני יכול לשים לב לא להגיד את זה. אפילו ברמה של התנהגות. מה? ברמה התנהגותית. אני אומר שמי שלא מודע לעצמו, אז הרבה פעמים הוא עושה דברים כמו טוקי, כמו כפיל, בלי שהוא אפילו שם לב שהוא פשוט למד את זה למישהו אחר. איך להתמודד עם זה שאתה כבר מתחיל לשים לב? זה שאני כבר מתחיל לשים לב... שמה, שאתה מתנהג כמו אנשים אחרים? שמה. בדברים מסוימים? או שאני מתנהג כמו אנשים אחרים, או שאני רואה אחרי זה אנשים שמתנהגים איך שאני התנהגתי, ואני רואה את זה מהצד ואני לא אוהב את זה. אוקיי. ואז אני בעצם מבטל את ההתנהגות הזאת, ולאט לאט מתבטל הכל. אז מה אתה בא להגיד? מה השאלה? אני אסביר לך, כשאתה לומד את הדברים האלה, אתה צריך להיות מומחה לשכנוע. עכשיו בוא נשאל שאלה פשוטה. תתרכזו טוב טוב. אם נגיד, היית המומחה לשכנוע הכי גדול בעולם, שהיית יכול לשכנע כל אחד בכל דבר. מה היית עושה עם היכולת הזאת? תתרכז, אתה יכול לשכנע כל אחד בכל דבר. מה היית עושה עם היכולת הזאת? מה? שכנע את עצמי שזה... משכנע את עצמי שזה סבבה ושוואו, יש עוד מה לעשות. מה? כי אם אתה כבר יודע לשכנע את כולם במה שאתה רוצה, אז נשאר לך רק לשכנע את עצמך. החוכמה, לא נשאר. החוכמה הכי גדולה, הדבר הכי קשה בעולם, זה לשכנע את עצמך כשאתה חושב שרע לך, שלא רע לך או שטוב לך. זה הכי קשה בעולם. הדבר הכי קשה בעולם, זה לשכנע את עצמך כשרע לך שזה טוב. אם תצליח כשרע לך לשכנע את עצמך שזה טוב, אז אתה משכנע כל אחד בכל דבר. העיקר שאמרתי קודם לא, ואז חזרתי בדיוק על מה שאמרתי. לא, נניח. אם התכוונת לזה, אז אתה צדקת מלכתחילה. אם אתה מומחה כל כך, יש נגיד הרבה אנשים שהם מומחים לשכנוע, שאתה שומע הרבה, אתה כל כך מומחה לשכנוע, אתה מסוגל לשכנע את עצמך שזה טוב, תסביר לי מה טוב בזה. כאילו, כי הם הולכים לשכנוע עד רמה מסוימת. אני אומר, הקושי הכי גדול, אם אתה מוכן לשכנוע, פשוט שכנע את עצמך שהכל בסדר. זאת אומרת, אחד מהתרגילים לשכנע, אז תמצא מה אני בטוח שזה לא נכון, איך אני משכנע את עצמי שזה כן נכון. דוגמה שרע לך, איך אני משכנע את עצמי שזה טוב. אתה צריך להקם את המוח, אבל אז אתה לומד את השיטת שכנוע, אתה לומד איך המוח שלך עובד. ראיתי באחת ההרצאות שלך איך לפתח את הסכל. כאן שלושה אנשים שמה שהם חושבים, תגיד בדיוק ההפך ו... כן, יכול להיות. אז אמרתי עוד פעם, תשכנע את עצמך. כך דבר שאתה חושב שהוא רע, לך משהו שאתה ממש לא רוצה אותו, תשכנע את עצמך שהוא בסדר. בדיוק, נגיד שאני גרד לך רגל, נגיד, אל תגרד את הרגל. אמרת רבי נחמן, רבי נחמן מסופר שאחד מהתרגילים שהוא היה עושה, אם נגיד היה מגרד, אולי המגרד. עכשיו, תשכנע את עצמך שזה לא אכפת לך. זה כתוב שם? זה כתוב בספר אחר, לא בזה, אחד מהם. שיחות הרן או משהו כזה. בוא נגיד לכם עוד משהו על שכנוע בנושא של איך להתחיל עם בחורות. יש באינטרנט את זה שמלמדים אותך איך להתחיל עם בחורות. עכשיו, מה אחת מנקודות התורפה שלהם? ואנחנו נשכנע אותך להתחיל עם בחורות, והוא מראה איך הוא מתחיל עם בחורות, ואתה תשיג בחורות, וזה וזה, בחורות יקיפו אותך וזה וזה. אבל מה יש בעיה אחת בסיפור? שתמור, אבל אם אני רוצה מישהי ספציפי לך לעזור לשכנע אותה, זה לא מלמדים לשכנע. כי הרבה פעמים הוא ילמד לך איך להשיג בחורות, אבל לא את הבחורה שאתה רוצה. אומרת, אמרו, אני לא רוצה להתחיל עם מישהי ברחוב, יש מישהי ספציפית שאני רוצה, אבל היא לא רוצה. מה לעשות אז? זה הוא לא יודע מה לעשות.
כי גם הם שמלמדים אותך להכין עם בחורה, הם אומרים לך, תראה, אבל אם אתה רואה שזה קשה מילה וזה וזה, אז תעבור לאחרת וזה יצליח לך, לא, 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 אבל אם אתה, אם אתה כל כך מוכן בשכנוע, תסביר לי איך אני עכשיו יכול, אני רוצה אותה ספציפית, מה זה תעבור משכנוע? אני רוצה אותה. בפרט במקרה שהיא לא רוצה אותך, שהיא כבר מכירה אותך ולא רוצה אותך, מה זו זה? אני אגיד עוד פעם, אם בן אדם יצליח ללמוד לשכנע את עצמו על מה שהוא ממש, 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 ממש לא רוצה, לרצות את זה, נותן לו את האופציה אחר כך לקחת מישהו שממש, ממש, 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 ממש לא רוצה אותו, לשכנע אותו שהוא ירצה אותו. זה אותו הדבר בדיוק, כשאתה לומד לקחת דברים שאתה בטוח בהם ולהפוך אותם, אחר כך יותר קל לך לקחת מישהו שממש לא רוצה משהו, לשכנע אותו שהוא ירצה, אם תרצה לשכנע אותו בכך. כי לא תמיד אתה רוצה לשכנע, יש מצבים שאתה יכול לשכנע את הבן אדם ואתה בוחר לא לשכנע אותו כי אתה רוצה שהוא ירצה, אתה לא רוצה לגרום לא לרצות, אתה אומר אני יכול לגרום, יכול לגרום בכפתור והוא ירצה, אני רוצה שהוא ירצה, שזה יבוא ממנו. Okay. אבל ברמת העיקרון אתה אמור להיות מסוגל להגיע למיומנות שאתה יכול ללחוץ על הכפתור והוא משתכנע, ברמה כזאת. אוקיי, okay, אז יש כמובן תרגול, אני פה עושים תרגולים כאלו? כן. כן. אתה מתרגל את זה פה. לא, אבל פה יש... אתה מתרגל את זה בשטח.